מגע. מגע הוא אחד הדברים המשמעותיים ביותר שאת יכולה להעניק לתינוק שלך. מגע הוא השפה הראשונה שלכם, הרבה לפני המילים. הוא מעניק לו ביטחון, משחרר, מחבר. אנחנו בהגיס מאמינים שרגעי ההחתלה הם הזדמנות למגע, המחזק ומעמיק את הקשר ביניכם. מהיום את יכולה להעניק לתינוק שלך גם חיתול בעל מגע מושלם. הגיס אקסטרה קר, החיתול הרך והאוורירי ביותר שייצרנו אי פעם. הגיס.